למה תשאל למה? ויום רודף יום יום בא והולך לו, מעשה יום ביומו ורק אתה יודע. שום דבר לא ישוב, שום דבר לא ישוב עוד למקומו, והזמן עושה את שלו, הוא פשוט חולף עובר, פעם כמו לאיתו ופעם כאילו ממהר, ואפשר לשאול שאלות ואפשר לתת הסברים, אפשר נסתרות לגלות ואפשר לכתוב שירים. ויום רודף יום יום בא והולך לו, מעשה יום ביומו ורק אתה יודע. שום דבר לא ישוב, שום דבר לא ישוב עוד למקומו. לפעמים נשבר הלב, וכמו רעם ביום בהיר, החיים מכים אותך כואב, ואין לך איך להחזיר. תודה לעדי מאייר וגילה. אורן פז, בבקשה. יש כנראה משהו בגיל 20 שמעצים את הטרגדיה. כל אובדן הוא קשה וכל מוות בטרם עת הוא נורא. אך יש משהו בגיל 20 שעושה את זה קשה יותר, כואב יותר, עם תחושות אובדן, החמצה ותסכול גדולות יותר. זה לא גיל של ילדות, בו מעגל המכרים מצומצם יותר, והאישיות הבוגרת טרם התגבשה, יצאה החוצה וסחפה את סביבתה. זהו גם לא גיל של בגרות, שלב גידול ילדים ומרוץ קריירה, בו מסלול החיים כבר נקבע, ורבים מהקשרים הישנים והטובים הולכים ונפרמים, ואיש הולך לדרכו. גיל 20 הוא שיא הפוטנציאל והיכולת, החמלה ואהבת האדם, כשכל הדלתות עוד פתוחות וכל החברים עוד איתך. הוריך עודם צעירים, אחיך מתגוררים ממך בבית, מעגל החברים מתרחב ומגיע לשיא. כל המושב מכיר ומעריץ, רגע לפני שנבלעים במעונות הסטודנטים ומתחילים בדרך חדשה. הכל פתוח בגיל 20, היופי מתפרץ, האנרגיה אינסופית, לכבוש את העולם ולכבוש את הלבבות. ולגבי ידי, הכל הרי נכון שבעתיים. ואז מגיע רגע מר אחד, רגע מקולל אחד, רגע בו כל המילים וכל הדמעות נהפכו לחלומות. ואחריו אין סוף רגעים מרים של תדהמה, כעס, עצב, אובדן. 20 שנה חייתה, 20 שנה חלפו מאז. קשה להתעלם מהסמליות שבנקודת הזמן המיוחדת הזו, הממחישה באופן חד וכואב כל כך עד כמה חיי היו קצרים. אמנם יש שאומרים שהאיכות חשובה מהכמות, וטובים חיים קצרים ומאושרים כפי שחייתה עדי, על פני חיים ארוכים של סבל ודכדוך, אך גם אם זה נכון, הרי שבלתי אפשרי למצוא בכך נחמה. מה קורה לזיכרונות? האם הם מתעממים בחלוף השנים? לא בטוח. אמנם מטבע הדברים, הזמן שחולף מקהה אותם. מחוות קטנות נדחקות מזיכרון, תנועות גוף טיפוסיות מתעממות, סגנון ההליכה, הריקוד, משיכת השיער, אפילו החיוך ותגובות שמחה ועצב כבר לא עולות בזיכרון בלי מאמץ. אבל מצד שני, הטראומה שצרבה הטרגדיה, הפצע העמוק כל כך, ומאות ואלפי השעות שהמוח עסק בכך,
שחזר שוב ושוב את אותם זיכרונות, את החשובים ואת הלא חשובים, מעין קיבע אותם והעניק להם נצחיות. אין ספק שהם חיים וחזקים יותר מחוויות שהתרחשו באותה תקופת זמן והיו לא פחות חשובות, אך נדחקו ופינו מקום לחוויות וזיכרונות חדשים. לא כך במקרה של עדי, הראש לא רוצה למחוק, לא רוצה לשכוח, נאחז במה שיש ולא מרפא. לראש יש גם דרך אחרת, משלו, מסתורית ומנחמת, החלומות. כל מי שחווה זאת, ורבים הנוכחים כאן ודאי שותפים להרגשה, יודע. המפגשים המוחשיים כל כך עם עדי בזמן שינה עמוקה, כמה הם נעימים ומנחמים. לכמה דקות של חסד יישוב כאן, בדיוק כפי שהייתה פעם, מתנהגת כרגיל כאילו כלום לא קרה, חסרת גיל מוגדר, צוחקת ומאושרת, מתרגשת ומפטפטת, פשוט עדי. לפעמים מופיעה לילה אחר לילה, לפעמים נעלמת לה לחודש, אבל תמיד היא חוזרת ותמיד היא כאן, חלק מאיתנו. ומי קבע שרק שעות הערנות נחשבות? כמו בכל חלום, מעט מאוד ממנו, אם בכלל, נשאר בזיכרון בבוקר. אבל ההרגשה הנעימה כל כך נשארת. אכן, עדי, כפי שכתבת, חלום שנשכח, נסגר בנשמה. לפני מספר חודשים ישבנו וחשבנו איך אנחנו מחיים את הזיכרונות הלא רבים שנשארו לנו. הפחד הכי גדול בלאבד מישהו קרוב הוא שהמרחק והזמן יחשיכו את הזיכרונות. הרצון הכי גדול הוא להחזיק אפילו לרגע עוד פיסת חיים. להרגיש לעוד שנייה אחת את החיים של עדי. כשעדי הייתה ילדה לא צילמו כל נשימה ותזוזה בסמארטפון, אבל למזלנו עדי ואמא שמרו המון כתובים וציורים ויומנים שבעזרתם ובעזרת הצוות המוכשר שעשה את הסרט ובראשם יסמין הראל יכולנו לנסות ולהחיות עוד קצת את הזיכרונות מעדי. יובל שמאוד מתעניינת ושואלת על עדי אמרה לי לפני כמה ימים, יש לי דודה אבל אני לא ממש מכירה אותה. אז גם בשביל יובל ואור וגילי ניסינו ליצור משהו שיאפשר למי שלא הכיר להכיר ולמי שהכיר להיזכר. רוב הציורים והכתובים שתראו בסרט הם של עדי, גם הם קיבלו חיים בסרט. לידתה המוקדמת של עדי כמו העידה על חייה. לעתים נדמה כי עדי ידעה שהזמן העומד לרשותה הוא קצר מאוד, ועליה להספיק הכל ומהר. את המילים הראשונות הגתה עדי בהיותה ב9 חודשים. בגיל שנה כבר התרוצצה ברחבי הבית. בקושי ראו אותה, אבל תמיד נשמע קולה. אני חוזר בדרך הכורכר בחיתולי אותו מסלול מוכר, ושוב נדמה שזה אותו צרצר שר מתחת שיח הצבא. שני הברושים בשער הקדמי שומרים על סף הבית של אמי, ועל עמוד בטון טבוע שמי שרשמתי פעם בעצמי. וריח מלוני
מסביר פנים. אני הולך בדרך הכורכר ומחפש את כל ילדי הכפר, שורק פזמון מתוך שיר הקטר. אין שביל ודרך בכפר שלא פסענו בהם, אוחזים אבני גיר ומשחקים סימני דרך. מסמנים חיצים ממקלות ואבנים, חוזרים הביתה סרוטי ברכיים. אין במושב מטר שלא צעדתי בו כשידי לצידי. כל מטר וזיכרונותיו. יש זיכרון אחד שהוא אחד החזקים, שאנחנו שתינו קטנות ועושות הצגות להורים, מעמידות אותם ליד המדרגות, ומתלבשות ומתאפרות ומביאות אביזרים ועושות להם הצגות, מעמידות אותם שעות כל ערב, עושות חזרות לפני זה ופשוט עושות הצגות. כל הזמן. זה אחד הזיכרונות הכי חזקים. זהו. לימים, כאשר ענבל הגיעה לפרקה על פי שיקול דעתה של עדי, היינו כשענבל הייתה בת 4 ועדי בת 8 בלבד, הצליחה עדי כמורה כפייתית וקפדנית מאוד ללמד את ענבל קריאה וכתיבה. היא הציבה בחדרם יום יום לוח ועליו כתבה מילים חדשות, וענבל, תלמידה ממושמעת ומוכשרת, לא חמקה מן השיעורים. עדי כמורה הצליחה במקום בו אנו נכשלנו. התמונה הזאת של המורה והתלמידה היא אחת התמונות החרוטות חזק בזיכרוני. אני זוכר את המשחק המפורסם שלנו, משחק הסנדוויץ'. עדי וענבל ואני היינו מתגלגלים על השטיח בסלון. פעם עדי הפרוסה התחתונה, ענבל השוקולד ואני הפרוסה העליונה, הנשיקה, בגלל הגודל. לפעמים ניסינו להחליף תפקיד. רציתי להיות הפרוסה התחתונה, זאת שמונחת על השטיח. הבנות ריחמו עליי, ריחפו באוויר, נחזו בידיים כדי לא למחוץ אותי, לא לפגוע בי. משחק נוסף היה המטוס. עדי אחותי הגדולה, מעלה אותי לשמיים בעזרת רגליה ואין מאושר ממני. את חנוך הכרנו לראשונה כאשר עדי ביקשה מאיתנו להסיע אותה לחבר מבית הספר שחזר מחול עם נבחרת הנוער בכדוריד והביא לה בוסם.
מרחוק ראינו בחור חסון יוצא מפתח ביתו, וכגודלו, כן גודל הבושה והמבוכה שליוו אותו, הוא נתן לעדי את המתנה, הם החליפו מספר מילים, חזרנו הביתה. מדי פעם כשאני יוצא הביתה מהבסיס, אני נכנס לרכב שלי ומגיע לביצרון אל עדי. כך שאם אתם רואים מדי פעם מכונית סוזוקי קטנה בצבע תכלת, זה אני שמבקר ידידת נפש מתוקה שהלכה לי. ימים לבנים ארוכים כמו בקיץ קרני החמה, שלוות בדידות גדולה על מרחב הנהר, חלונות פתוחים לרווחה אל תכלת דממה, גשרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר. כל כך קל לשאת שתיקתכם, ימים לבנים וריקים, כל כך ריקים, עיניי למדו לחייך וחדלו מי שכבר לזרז על לוח שעון את מרוץ הדקים, ישרים וגבוהים הקשרים בין אתמול ומחר. לבבי התרגל אל עצמו ומונה במתינות דפיקותיו, ולמתק הקצב הלך, התבייס מוותר ונרגע, כתינוק מזמר שיר ארצו טרם סבול. דורו שלה, זה בשביל הסגל שהיא קיבלה, כן? לפעמים יש לי הרגשה שאולי ידעה שזה לא העולם בשבילה, שהמקום הזה לא ראוי לה, ויותר מזה, לפעמים נדמה כאילו ידעה כמה זמן יש לה. אחרת, אני לא יכולה להסביר את הכוח הזה, הנחישות שלה והשלמות בכל דבר, כאילו היא ממהרת להספיק.
קודם כל תודה לכל מי שטרח והגיע, זה מרגש אותנו מאוד. תודות ליסמין הראל, הבמאית והמפיקה של הסרט. ליוסי לגזל העורך, לענבל גנור על התסריט, אופירה לבנון והדס גלבוע אנימציה, אסף זילברשטיין על עריכת הסאונד בסרט, תומר על הסאונד וההקרנה, אייל מיכאלי על הקייטרינג, לירון פסטרנק המשתלה, נוי יערי, אושרת טולדו ומיכל ישי על העזרה בעיצוב, רפי וקנין צרכניה, שרה לבנון על סריקת התמונות. אתם מוזמנים להתכבד. תודה רבה. תודה. שנייה. חיפשנו אתכם, ולא ידענו איפה אתם. שלום. היי. כמה שוקולד אכלת כבר? הרבה. סילה, I love you. כל התקופה היה שם הסרט הזה מדהים, כל האנימציה היה... אם היית רואה נגיד אם אני והראיתי גם את הטלוויי ונסעתי עם התינוקת